שמי אורלי בן סימון, אני פרמדיקית במגן דוד אדום, בתחנת קריית שמונה. אנחנו עובדים בתחנת קריית שמונה מאז תחילת המלחמה. אנחנו ממש מרגישים לפעמים כמו רולטה רוסית, שאף פעם אתה לא תדע אם הטיל הזה יתפוס אותך באמצע הפינוי. לצערי הרב, בכפר יובל היה ירי נונטט לכיוון בית. בבית שהו באותו רגע אמא ובנה שישבו בחדר מסוים. הבן, צערנו הרב, לא שרד ונהרג במקום. והאמא נפגעה באורח קשה ויצאנו איתה לחבירה מול מסוק צבאי שפינה אותה לבית החולים. אני מבינה שזאת המשימה שלי, ואני מלאת גאווה על מה שאני עושה. ארגון מגן דוד אדום, הארגון הלאומי של ישראל, מונה כ-3,000 עובדים, 30,000 מתנדבים וכ-1,400 אמבולנסים שפרוסים באמת ממטולה עד אילת. ונמשיך לתרום ככל שאנחנו יכולים לארגון המדהים הזה שעושה עבודת קודש ונותן את כל כולו למען העם הזה.